פעימה ראשונה הוא לא רע. לא רע זה אומר טוב, כן. מארומה מורכבת כזאת, הוא ישר מתרסק לטעם שהוא כמעט כלום, וחמיצות כזו שהיא מוזרה. הוא נחמד, הוא מעניין, הוא לא סופר מרשים, אני חושב שבתור המוצר שהוא, הוא סבבה. לא התרשמתי מהארומה שלו, אין משום דבר מיוחד או מובהק, מאוד דליל, קפסולה יחסית מרזבת.